רואן ברגותי, מנהיג השביתה, אוכל בתאו השביתה הנמשכת, שביתת הרעב של האסירים הביטחוניים, אבל משה נוסבאום, אתה מספר לנו שבשירות בתי הסוהר עושים כל מאמץ לעדכן את האסירים בתמונות האלה שהם פרסמו אתמול. נכון, וזה נעשה בדרך הכי ישירה ולא מרומזת. הסגל של כל בתי הכלא שבהם שובתים אסירים ביטחוניים, ואנחנו מדברים על סוהרים, ראשי, מפקדי אגפים ואפילו בכירי הקצינים של בתי הכלא, כל אלה פקדו הבוקר את כל האגפים שבהם מוחזקים האסירים השופטים ודאגו לעדכן אותם בפרסום הסרטון האמש ובכל הפרטים שעולים מהסרטון ושקשורים במרואן ברגותי שובר את שביתת הרעב. פרסום הסרטון הזה עדיין לא גורם לאיזשהו שינוי במספר השופטים, הוא עומד על כ-890 אסירים ביטחוניים. הערכה היא שאם זה ישפיע, זה ישפיע רק בעוד כמה ימים. לעומת זאת, גורמי מודיעין טוענים שברחוב הפלסטיני כבר מתחילה להסתמן איזושהי השפעה, בעיקר אצל תומכי אבו מאזן כמובן. תודה, תודה רבה משה. ומה אומרים מקורביו של ברגותי עצמו ברמאללה אחרי פרסום התמונות? כצפוי אומרים שהסרטון מזויף, או עד חמו היה היום ברמאללה. יממה לאחר פרסום התמונות המביכות מבחינתו של סמל שביתת הרעב, בסביבתו של אסיר העולם, מרואן ברגותי, טוענים היום, ולא במפתיע, מדובר בפייק ניוז. הטרוח לקדאיה, الاشاعات والافلام المفبركه وال ما تصدق بمصداقيه الفيلم هذا بالمطلق لا لا بالمطلق لا احنا يعني عايشين بتجارب كثير مع اداره السجون ومع الشباك احنا بوقشين اليوم اتنشاب של ברגותי במועדון האסיר מוקד התמיכה של בחיר הפתח ברמאללה. אתה באמת חושב ששבאס יסכנו את האמינות שלהם ויפבריקו וימציאו סרטון מנסוג הזה? כל ועוד שזה תלוי בפלסטינים זה לא אין שום סיכון. أبي كتب عن الموضوع في كتاب ألف يوم في زنزانة العزل الإنفرادي منذ عام 2004 وحذر أمي في الزيارات أكثر من مرة عن موضوع الفبركات وعن موضوع الكذب اللي راح يتم بخيرت خيمة وفدا شلو كل أسيري بهم يتصطفوا لشبتة؟ השתתות בשביתה זאת החלטה אישית, בגלל השמחה זו החלטה אישית. עכשיו גם כשיש 10 אסירים שובתים רעב, זה לא אומר שזה דבר שטותי, בגלל חיי בני אדם הם דבר הכי חשוב בעולם.